טוב, הנה שף שמוליק. מה אנחנו רואים פה בצלחת? אנחנו קצת הגזמנו הפעם. אלה נתחים של בשר מיוחד, של סוג של עגל. מאיפה הגיע הבשר הזה? ממחוז מסוים בפריז, בצרפת סליחה. מצ'יסטן, לא? לא, מחוז בצרפת. זה סוג מיוחד של עגל צעיר, זה הפילה שלו, ואני לא אגיד לכם כמה עולה הבשר הזה. כמה הוא צעיר? הוא מאוד צעיר היה. אוקיי, בוא נראה. שמוליק לוקח חתיכה. זה פחמים מיוחדים שהוכנו 4 שעות מראש. מאיזה מחוז הם? זה פחמים ממחוז קולחוי. אתה שם רק אחד, נכון? מותר לשים רק אחד על האש. כן. עכשיו אני רק רוצה להסביר שהם צריכים להיות כל אחד מהם 3 דקות כל צד בשביל להגיע לדרגה שאנחנו צריכים. אסור להפוך סטייק יותר מפעם אחת. זאת אומרת, פעם אחת הופכים אותו וזהו. זאת אומרת, מעכשיו 3 דקות. אתה יכול גם לספר לנו איך מקלפים שום? אחר כך. נדגים את זה. בוא נשים עוד סטייק. בוא נראה. את הקטן אתה שם? למי זה הקטן? זה לך. למטה עם הכלי הזה ביד, רק תסביר לנו. דרך אגב, מה שעומד פה זה לבבות של אנשים קטנים בקירגיסטן. לא, סתם. למה אתה מחזיק רק את הכלי ביד? אתה מוכן כבר להוציא את זה. אם קורה משהו. הנה הכלי עבור. שמוליק יש 6. לקחת זמן? שמוליק יש 6. לקחת זמן? זהו. מה? תסתכל כמה זמן. זה 1.5 דקות. שלא יהיה לנו טעויות. בסדר. אני רוצה להזכיר, סטייק לא הופכים יותר מפעם אחת. עכשיו אנחנו רק צריכים להמתין. תעשה פוז, ניפגש עוד 2 דקות. לא, למה? בואו נראה את כל התהליך. מה, זה ארוך, זה מייגע. הנה, כמו שאתם רואים. בוא, שמוליק, תן לנו הסבר מה התהליך שעובר עכשיו על הבשר. עכשיו זה נצלה, בשר, מצד אחד. ואמרתי לכם, 3 דקות, הופכים אותו, צד שני 3 דקות, מורידים. עכשיו, דרך אגב, הוא לא טובלן בשום דבר, הוא לא עם תוספות, לא שום דבר, נקי as is. שלא יהיה טעויות. יאללה, תעשה פאוז, 1.5 דקות, נחזור. הדרך הכי טובה לטפל בשריפה היא למנוע אותה. כשיוצאים מהבית או הולכים לישון, לא משאירים מכשירי חשמל פועלים. 102, לוחמי האש, תמיד בשבילך. את הפרסומות, ואנחנו מגיעים עכשיו לשלב שהופכים את הסטייק בפעם הראשונה. אחרי כמה זמן? 3 דקות, אמרתי לך, זה בדרגות, תלוי בדרגת צלייה שאתה רוצה. אוקיי. אנחנו בדרגה שאנחנו רוצים שזה בין רר למדיום. לא, בין מדיום לוויל. לא, רר מדיום אנחנו. אני אוהב מדיום וויל. טוב, רר מדיום, יאללה. בוא נהפוך את הראשון שהיה שהנחנו אותו. ממש בעדינות, שמוליק. כיצד הוא נראה, שימו לב. אוקיי? ואנחנו הופכים גם את השני. מה שנראה לי שנצטרך להפוך אותו עוד פעם. לא נצטרך שום דבר. והנה השני. וזה גם השלב. תסמיד אותם אולי. זה גם השלב שאנחנו יכולים להפך? להוסיף עוד אחד. לא. בואו נראה קודם אם עשינו את זה טוב. מה זה אם עשינו את זה טוב? אנחנו כבר מאות פעמים עשינו את זה. רגע, אני רוצה שתראה את הבשר שנייה ונסביר עוד פעם. עכשיו זה, הבשר שאתם רואים עכשיו, זה לא בשר רגיל שהולכים לסופר וקונים. זה בשר שהגיע בנתח מיוחד, קשור בחוטים, מחולק לחלקים מסודרים. הקשירה הייתה לפי חלקים, כל 4 סנטימטר, 3.5 בערך. זה נתח מיוחד שהגיע מחוץ לארץ באמת, מצרפת, לא סתם אמרתי את זה. וזה גם לא סתם עגל. זה עגלים שגדלים בתנאים מאוד מאוד מיוחדים, וזה עגל צעיר במיוחד, וזה הפילה שלו. סתם בשביל שיהיה סדר גודל, הבשר הזה בערך שווה 550 שקל לקילו. זה עגל חופש, נכון? כמו שיש ביצי חופש? זה עגל שהתרוצץ כמו בלרינה בשדות במשך חודשיים. זהו, אנחנו מחכים. דרך אגב, הלבבות האלה שנמצאות פה לא קשורות לשום דבר. זה אתם יכולים לקנות ב10 שקל לקילו. אז אני אוכל אחר. עם השיפוט. לא רע. אני אומר תאכל את כל השיפוט, שמוליק. האמת שזה סתם שהוא כבד דוף. אני אומר תאכל את כל השיפוט. ויש פה עוד כמה דברים, עוד לבבות, תאכל עוד לבבות.
אתה רוצה לבבה אחת? לא, לא, אני לא רוצה. אולי רוצים הבית, אנשים? טוב, אז מה אנחנו מחכים עכשיו? 3 דקות. בואו נצא לפרסומות ואנחנו עוד פעם. סבבה. עוזבים את שוקה. כן, נמאס לנו לממן סוכן. גם קיבלנו הצעה מצוינת מ9 מיליון. הצעה אחת? אני יכולה לתת לך מלא הצעות, נגיד. אף פעם אל תקחי גם כדור שינה וגם כדור משלשל יחד. עוד הצעה? אם מישהו כותב לך באתר היכרויות, תגדירי שמן? שמן. הצעה נוספת. אם המוסכניק שלך מרים מכסה מנוע ואומר לך, וואי, מי עשה, מה עשה, איך את נוסעה? האוטו פיקס. פיקס. אז לאיזה הצעה הכי התחברתם? את ההצעות של 9 מיליון קשה לנצח. לא מאמינים? הצטרפו למבחן השוקה. קיבלתם מסוכן הביטוח שלכם הצעה זולה יותר לביטוח מקיף לרכב ונשארתם אצלו? קבלו מאיתנו 100 שקלים מתנה. התקשרו. 03-9 מיליון. חזרנו מהפרסומות. קובי, אנחנו נשתה לחיים בשלב הזה, כך כוס בבקשה. מדובר ביין בציר 1995 קברנה סוביניון ממחוז קולחוי, באותו מחוז שממנו הגיע העז. זה הגיע ביחד? זה הגיע עם העז. עגל. לא, עז, זה לא העגל, זה לא קשור למה שאנחנו אוכלים. יש איזה עז שמסתובבת פה, שגם כן הגיע לזה. בקיצור, ענבים מאוד טובים היו, ולחיים. לחיים. בוא נלך לבדוק מה קורה עם הסטייק. טוב. כמו שקובי רצה, אנחנו, האמת, לא אמורים להפוך אותו יותר, אבל נעשה את זה בגלל שקובי נורא רוצה. וזהו, אני לא מתכוון להפוך אותו יותר, גם אם תחנק. זה מדובר ביין באמת משובח. שהביאו לנו אותו מאיפה? מחוז קולחוי, כבר אמרתי לך, ובוא... אני רואה שאתה ממש מקצוען, כמו המקצוענים. כן, זה ממש... האמת שזה יין ממש טעים, כן, שתמתי. נכון? איתם עוד. עם היין, עם הסטייק גם. זה עובד מעולה ביחד. אגב, אנחנו עשינו פה משהו יוצא דופן, קיררנו את היין. הוא עמד במשך 6 ימים בלילות, בקור. ועכשיו מאוד קרתי שאתה מבין. טוב, קובי, הסטייקים מוכנים לדעתי. נראה לך? כן. טוב. מעבר לזה כבר. אז הנה, הסטייק ב-500 שקל. הולך לא למגשית ב-20 אגורות. זה הסטייק בקילו ב-500. ואוכלים את זה כמובן בצלחות מיוחדות. כן. עוד מעט תראו אותם. הופה, הפכת אותו עוד פעם. טוב. זהו, אנחנו נספר לכם עוד מעט איך הסטייקים האלה. בואו תן לנו לצאת לפרסומות. אנחנו באפריקה, מצלמים פרסומת ל-012 סמייל. זה התסריט? אינטרנט במהירות כפולה בלי להוסיף אגורה, וואו. והרעיון, רואים צ'יטה רודפת אחרי אייל. אני רואה את הצ'יטה? עכשיו איפה האייל? חבר'ה, זה לא יעבוד בלי האייל, איפה ה... אייל? ארצה! תשתה! לכת פה! מה עשיתי לה? לקוחות כל החברות מצטרפים לאינטרנט המהיר של 012 סמייל ויכולים לקבל אינטרנט במהירות כפולה בלי להוסיף אגורה. כוכבית 2012, הכפלה עד 12 מגה. 012 סמייל. כי בא לי לדבר. חזרנו מהפרסומות ואנחנו עכשיו הולכים לאכול את הסטייקים. מדובר בסטייקים מאוד מיוחדים ולכן אנחנו נאכל אותם גם בצלחות מאוד מיוחדות. הנה אני שם... מה הצלחות האלה? בוא תסביר מה מיוחד בהם. צלחות מיוחדות שהן עשויות בעבודת יד. אוקיי, בוא נראה אותם. כן. מעולה. אני כבר אומר לך שיהיה בזה הרבה אדום, וזה לא דם. אוקיי, מה זה? בוא תסביר לי מה זה. זה המיצים של הזה, זה לא דם. הבנתי, זה המיצים. אוקיי, עכשיו יש לנו גם בשבילך סכו"ם מיוחד. כן, בוא נראה. הנה כך. הבנתי שזה מזלג פלסטיק וסכין מברזל כדי שלא יהיה ניגודיות עכשיו תן לי לאכול כבר. עכשיו רגע, לאט לאט. בוא, תעשה את זה, בוא נראה מה הולך פה. שימו לב איך זה עם סכין חרה ועם מזלג עוד יותר זבל, תראה איך זה נחתך, קבלו. תראו כמה שזה חמאתי. תראו. ועכשיו, הטעימה.
וואי. אני מציע שתטעם. מה אתה עובר אבל? שאין דברים כאלה. טוב, אז הגיע הזמן לצאת לפרסומות, לא? לפרסומות לנצח. אוי, תן לי את הפרטים בבקשה. Ronnie Daluni. דלו מי? Sí, sí, Daluni. Esta es la chica que canta mucho mejor que vos. Tengo marcado en el pecho todos los días que el tiempo no me dejó estar aquí. אם רק תיתן, אז אוכל לדמיין, אז אוכל לנפץ. Cuando me veas llegar, כי אם רק תיתן, אז אוכל לסרטט. למה לריב? התקשרו, הצטרפו ותיהנו מחודשיים מתנה בביטוח המקיף לרכב וגם מחודש מתנה בביטוח החובה ברכישת ביטוח מקיף לחובה. קשה לחמש ביטוח ישיר. בגלל המחיר, בזכות השירות. חזרנו מהפסקת פרסומות נוספת. זה הלך מהר מאוד, זה נגמר צ'יק צ'אק. יש לנו אבל לשמחתנו עוד 2 סטייקים לכל אחד, ואנחנו כל פעם ננסה לעשות אותם בצורה שונה. אלה היו בלי כלום, נקיים לגמרי. עכשיו אנחנו מנסים לעשות אותם עם תבלינים מיוחדים. זאת תערובת של תבלינים. שהגיעה מאיפה? זהו, היא הגיעה מאזרבייג'אן. יש שם איזה מאמה שהיא יושבת וקוטשת כל מיני עלים מאוד נדירים בערים, ואנחנו הצלחנו להגיע אליה, וממנה בעצם יש לנו את התערובת הזו. איפה? בוא נראה אותה. זהו, אנחנו עכשיו, אני אראה לכם את התערובת שמדובר עליה. הנה. בוא נראה באור. זו התערובת. זאת תערובת מיוחדת במינה, אי אפשר להריח את זה, אבל אתה בוא תנסה להריח את זה. תגיד לי איך אתה מריח. איך הריח? טוב. נכון מדהים? כן. זהו, אז אנחנו עכשיו הולכים להכין את הסטייקים הבאים בתור. בוא נראה איך אתה מטבל אותם. עוד מעט זה יגיע תבלון. לא, צריך קודם לטבל, לא? לא, אנחנו נעשה את זה עליו. אוקיי, בוא נראה. אוקיי, אחד על האש. בוא נראה עכשיו איך אתה לוקח את השני. אוקיי, ועכשיו אנחנו עם התבלינים. בוא תעיר לי איזה רגע. מה, איך אתה... זה התבלין המאוד יקר הזה. איך אתה בודק את הכמות? אני שם לא הרבה מזה. אני מפזר מלמעלה בעדינות. אוקיי. טוב, אבל אני מכסה אותו קצת, שיהיה. בכל זאת זה על האש, בראשון, נכון שאתה עם הסטייק, קובי? כן. היה לך רך? כן. כמו חמה, נכון? תקשיבו, אני רוצה על להגיד משהו... על הצד השני גם אתה שם תבלינים? כן, אני רוצה להגיד משהו. אבל בין כה וכה זה מתערבב. אני רוצה להגיד משהו לגבי התבלין. אם אתם סוטים עם התבלין... לא, תצלם, אתה יכול לצלם. אם אתם סוטים עם התבלין לכיוון האש, היא תידלק. אסור בשום פנים ואופן שהתבלין ייגע באש. אני אראה לכם דוגמה למה אני מתכוון, תסתכלו. אני מקודם הראית לנו... טוב, ראיתי מקודם שיש לך תבלין אחר שעושה ממש אש. נכון? אחר כך אנחנו נראה אותו, שזה פלפל חריף, נכון? כן. אבל אני רוצה גם ללמד אתכם את השיטה של איך לקלף שום. אתם יודעים שאפשר לקלף שום שלם, שום שלם, שיש בו איזה 12-13 שיניים ב10 שניות. אנחנו נראה את זה אחר כך? כן. אוקיי. זה יהיה הסיכום. אנחנו בינתיים נמתין עכשיו 3 דקות לכל צד, נחזור ונגיד לכם עוד מעט איך הטעם. הרייזר חוזר, והוא דק מתמיד. סמארטפון חכם, מהיר מאי פעם, עם גישה לכל התיקיות במחשב הביתי שלכם מכל מקום בעולם. ואם זה לא מספיק, הוא גם חזק במיוחד. מוטורולה רייזר החדש, דק מבחוץ, סמארטפון מבפנים. חזרנו מהפרסומות, ואנחנו עומדים עכשיו להפוך את הסטייקים ולתבלן אותם בצד השני. איזה יופי.
משהו. טוב, בואו נתבלן את הצד השני עם התבלין המיוחד של המאמה שהכינה לנו את זה באזרבייג'אן. הנה. תדעו שכל גרם של התבלין הזה, כל גרם עולה $70. גרם. פה קיבלנו משהו כמו, אני יודע, 15 גרם, אז תחשבו כמה זה עלה. משהו כמו... אני חייב להגיד... $1,000. אני חייב להגיד משהו. כן. שהתבלין, כן. המיוחד הזה, כן. אנחנו מגזימים במחיר שלנו. עכשיו, אנשים לא מטומטמים, הם ידעו שאנחנו מדברים שטויות, ואז הם יגידו גם בטח הבשר, גם זה בשר מהשוק שהם קנו. לא, התבלין הזה זה תבלין יקר מאוד, אומנם לא $70 לגרם, אבל $70 עלתה החבילה. והבשר? הבשר 550 שקל לקילו. בכיף. טוב, נצא לעוד הפסקת פרסומות. התוכנית מאוד מצליחה, אז נצא לעוד הפסקת פרסומות. חזרת פתאום, הנה אתה בבית, תן לי רק דקה להקשב. חדש מאוסם, מרק טיבול עגבניות להכנת מגוון מרקים ותבשילים טעימים, שנותנים עוד סיבה לחזור הביתה. חדש, מרק טיבול עגבניות של אוסם. זה טוב, זה אוסם. זהו, אנחנו מורידים את הסטייקים המטובלנים וניגשים לבחון אותם ואת טעמם. עוד מעט נספר לכם איך. הפעם אנחנו גם החלטנו להשתמש במלח מיוחד. מדובר במלח גבישי מפורק מימה שנמצאת בצפון רוסיה, וזהו, אין להשיג את המלח הזה, זה מלח שהולך כמה עולה? שקלים לקילו. הנה, אנחנו נשים קצת. ובואו נטעם את המלח, את הסטייק. הפעם קובי יסתפק בקטן. בואו נראה את מידת העשייה. כן. הפעם טיפה, בגלל שקובי היה קצת לחוץ, אז הוא נוטה טיפה יותר למדיום מאשר מדיום רר. שוב הוא יהיה חמאה. כמו שאפשר לראות. תטעם קובי. התבלין הזה מדהים. התבלין הזה פשוט אחד התבלינים, בעיקר התבלין הזה אגב, הוא היה פשוט מעולה. טוב, נצא לפרסומות. לחיים. עוד פעם פרסומות, מה נסגר? לחיים. 青、日本代表野村隆人、白、イスラエル代表アリエル・ゼビ。מה זה? לאן רשמת אותי? לא יודע, אני רק סימן טבעי בטופס. ולא הבנת שזו תחרות נשים? איך אני אבין? זה ביפנית. זה כמו להבין דוח של ביטוח. מסובך. נהפוך הוא. טיפום! זה דווקא פשוט. מסובך להבין את הדוח מחברת הביטוח? פשוט תיכנס לאתר מגדל ותקבל את כל המידע האישי שלך בשפה פשוטה שכולם מבינים. טוב, שיש מגדל מאחוריך. טוב, חזרנו מהפרסומות, שמוליק. חזרנו מהפרסומות. ולמדנו לקח ממה שעשינו קודם, נכון? למדנו לקח קל, אין ספק. לכן אנחנו הפעם שמים את התבלין מראש ומשחקים עם זה קצת במים, באדם הזה. ברוטב. כן. לא צריך, לא צריך. צריך. איזה יפים, מה? דברים כאלו. ממש מדליונים. כן, אני רוצה... בזמן שאני אקח לעצמי מטפחת לנגב את היד, מטפחת אגב שהיא עשויה מבד רקמה מיוחד שאני לא יכול לדבר עליו, אבל זה משהו מבריטניה, מבית המלוכה.
בקיצור, בזמן הניגוב, אני רוצה לספר לכם משהו. זה לא הדין, אז תכינו את עצמכם לזה. אחרי שמסיימים סעודה כזאת של בשר כל כך משובח פילה, הרבה פעמים אנשים רוצים לרוץ לשירותים. אז אני ממליץ להמתין עד יומיים לפני שאתם הולכים לשירותים. אם ממש צריך, זה לא... אז אם ממש צריך בדחיפות, לפחות להמתין עם זה כמה שעות, לזכור סוויטה במלון יוקרה, ולהקפיד שחדר השירותים שם יהיה מאוד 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 מפואר. רצוי שיהיה מאותר עם זהב הברזים ושיש, ואז זה בסדר. אבל אני ממליץ לשים שקית באסלה, ולבקש מהשירות חדרים לעשות טייק-אווי. כן, טוב. ואנחנו... דרך אגב, אני חייב להגיד שבגלל שהסטייקים האלה עמדו יותר זמן מהאחרים, הם נראים מדהימים. פשוט אין, זה... אם אייל שני היה רואה את הסטייקים עכשיו, הוא היה פשוט אומר שעדיף מבחינתו כרגע לקפוץ מאיזה מגדל ולגמור את החיים. זה השיא, לא צריך יותר מזה כבר. בוא תספר לנו על הגחלים האלה. כן, מדובר בגחלים שהביאו לנו אותם. הם מתקופת אום אל-רשרש. לפני שאילת הפכה להיות אילת, היא הייתה אום אל-רשרש, וזה לפני הכיבוש. זה גחלים שהוחבאו עמוק עמוק באדמה. מאיזה בציר הם? מה? מאיזה בציר? זה לא בציר, זה שנים. אנחנו מדברים על בסביבות 1945, משהו כזה. אפילו קצת לפני. אז בעצם כבר הכינו את הגחלים האלו, והמתינו איתם 40-50 שנה עד שקיבלנו אותם. והבנתי שהם דולקים מאז. זה כן, גחלים שאתה קונה אותם דולקים. היה קצת קשה להעביר אותם מאילת אלינו, לפה, מאום אל-רשרש, אבל זה בהובלה מיוחדת, הביאו לנו אותם, כן, הם מגיעים דולקים בתוך אקווריום מיוחד. אגב, אם אתם רוצים לראות את האקווריום, אפשר לראות. זה האקווריום שבאמצעותו הגיעו אלינו הפחמים המיוחדים האלו, הגחלים. וזהו, היום הם יסיימו את תפקידם, כי בעצם מהרגע שאתה מדליק אותם, אז אתה יכול להשתמש בהם 5 שעות, ואחרי 5 שעות הם מתקלים. אתה לא מדליק אותם, מהרגע שאתה שם עליהם הכוונה בשר או אוכל, הם מזהים את זה שהם חשבים, ותוך 5 שעות הם נכבים. זהו, קווים צריך להגיד. אחלה חברת אוטובוסים. כן. זהו, אני חושב שעוד מעט נהפוך את הסטייק. אתם זוכרים שאנחנו הופכים רק פעם אחת ב3 דקות. בוא תסביר לנו על המלקחיים האלה. זה נראה לי משהו... המלקחיים האלה זה מלקחיים שהבאתי אותם מטיול שהיה לי למזרח הרחוק. זה מלקחיים שהקיסר בסין, ששלט לפני שושלת מאו צטונג, הוא השתמש בזה, וקניתי את זה במחירה פומבית בסכום סמלי של $14,000. הם עשויים אגב מרוסטה. אגב, אני רוצה לספר שלקראת הסוף בקינוח שלנו אנחנו שמים כלב מלטז על האש. זה וואן. זה המלטז. זה מסוג הכלבים המאוד טעימים. יש להם בשר פילה מעולה. וזהו, יש אנשים במלטזיה שמאוד אוהבים לאכול מלטז. כן, אנחנו עדיין ממתינים, ואני חושב שבינתיים אנחנו נצא להפסקת הפרסומות האחרונה.
So smart. So Samsung. חזרנו מהפרסומות, זו הייתה הפסקת הפרסומות האחרונה כידוע לכם, ואנחנו מורידים כרגע את הסטייקים שוב, והפעם הבטחתי לכם, אתה זוכר קובי, שהבטחתי הדגמה של תבלין מיוחד שיכול, הפלפל שמדליק את האש, אז הבטחתי לכם את ההדגמה, אז אני רוצה להראות לכם. בואו נצלם מקרוב רגע, אם אפשר, תוכל לבוא אליי רגע להראות את התבלין, שיראו על מה מדובר. זה תבלין, אתם רואים, מיוחד. עכשיו, אני לוקח... הוא דומה לתבלין הקטן, הקודם. לא, זה צבע אחר. אני לוקח, כל מה שאני לוקח זה זהו. זה הכמות, שימו לב, ושם את זה, זה הכל. תסתכלו מה קורה, הופה. אתם רואים? תסתכלו, אני אשים עוד טיפה. ראיתם את העשן? שימו לב, אני אשים עוד טיפה. הנה. הופ, ראיתם? מדהים, נכון? אפשר לראות עוד פעם? עוד קצת אתה רוצה? רגע, אני אשים עוד טיפה, הנה, הופ. איך זה? עוד אתה רוצה? הנה, עוד קצת. הבנתם? מדובר בתבלין מטורף. חריף נראה לי. כן, מאוד חריף. עכשיו אנחנו רוצים ללכת לאכול את הסטייקים האחרונים שלנו להיום. בואו קובי, נאכל. זהו. היום אכלנו כל אחד 300 גרם של סטייק מאוד מיוחד. דרך אגב, את הסטייק האחרון עשיתי אותו מדיום, כמו בקודם, אתם יכולים לראות. אפילו מדיום, יש שיגידו יותר ממדיום טיפה, אבל מדיום. ובטעימה זו, אנחנו מסיימים את אל תיגע לי בסטייק, תוכנית מספר 1 בסדרה. בשבוע הבא ניפגש אל תיגע לי בכבד, אבז.